תעשי קפה, רינה. תרגעי ותעשי קפה, נו. השוקר שתק לי יד ימין. כוש של האמא שלך, את גם נראית טוב. תעשי קפה ובואי שבי ליד יגאל. בוקר טוב, רוסיה. אני מסתכל עליכם ואני רואה שני קוקסינלים. הבורר מופיע, אתם מתהפכים עליי, אה? מה נהיה, ניקולה? היית יצור נדיר שקשה למצוא בארצנו. היית רוסים אשכים. זה כסף שלנו, יגאל. לא מטפח, חתיכת בורשט מסריח. חשבתי שאנחנו חברים. חשבתי שיש בינינו ידידות אמת, שכל החוויות שעברנו בחיים קרבו בינינו. נכון, לפעמים הייתי מוציא את הזין ומביא לכם כף על הפנים, אבל זה היה כמו אבא טוב בשביל לחנך. אבל אתם רוסים, אין לכם אבא. ראית פעם משפחה רוסית עם אבא? משפחה רוסית זה ילד, אמא וסבתא בסלון. מאיפה הבגדים שלך? לקחתי מונית עם הנהג. אני כבר יושן בשבועיים וחצי. ומה יש לך בבטן? שמו לי 2 קילו פלטינות. זה קבוע? לא, זה פיקדון, אני צריך להחזיר את זה. יגאל הרובוט. מה תעשה בבדיקה ביטחונית בטיסות? כולם מורידים חגורה, שמים מחשב נייד בקופסה, ואז אומרים, יגאל הרובוט, שים את הבטן בצד, שים את הבטן בצד. לא שם, למה לא שם? לא עשו לך ברית, אה? לא שם. עכשיו תרגיש מה אנחנו היהודים הרגשנו. הטרק של המינק, אה? אתם יודעים, אני המצאתי את זה ב-75. ככה אני ועמליה הגענו לגרמניה. יגאל, זה שלנו, אנחנו צריכים להחזיר את זה לפרוקי. על הזין שלי פרוקי. אני יורד למחתרת עכשיו, אני חוזר עוד כמה ימים, נותן לכם הוראות. בינתיים תעבדו על עצמכם, תחזירו לעצמכם את הביצים שהבורר לקח לך, ניקולה, ושאני תיגנתי לך פה, פאבל. את הקפה אני אקח לדרך. יכולה לפתוח לי את הדלת.